בוקר טוב. אני חייב להתחיל, סליחה, אבל אני חייב לתקן אותך. שביתת הרופאים, שאתה קראת לה יותר אכזרית, הייתה ב-82, שביתת האחיות הייתה ב-86, ככה שהיא לא... ב-82 אני לא... השביתה הגדולה שעשתה את הכי... זה הייתה 82-83. ואני לא אומר את זה בכדי, כי יש לזה השלכה לדברים שתכף נאמר. ואני יכול להעיד מפה שבשביתת האחיות היו, אם היו מקרי מוות שאפשר לייחס אותם ישירות לשביתה, זה היה בשביתת האחיות. בשביתת הרופאים, לפחות בצורה הסטטיסטית, התמותה ירדה בצורה בולטת. אז זה כהקדמה. הדבר השני שאני רוצה זה להתייחס בעצם לשאלות שמופיעות בתוכנית. ואם למירה, שבינתיים עזבה, יש לה מבט של 20-40 שנה אחורה, אז לי יש מבט של 55 שנה אחורה, ואני רוצה לענות דבר ראשון על החלק הנוסטלגי, מה היה אז. וזה מנקודת מבט של הקהילה הרפואית, כי שמענו מה אומרים עורכי הדין ומה אומרים הפוליטיקאים, או מה הם זוכרים ממה שהיה לפני 20 שנה, וגם אני, בהסתייגות, מה שאני זוכר, בעיקר... בנושא של התחושות ופחות בנושא של העובדות. על הרופאים בשעתו, ולא רק על הרופאים, הייתי אומר על הקהילה הרפואית בכלל, אבל בעיקר על הרופאים, החוק הזה, הם קיבלו אותו בשוק. שמענו שהתגובה הייתה חריפה, וצריך להבין למה. הרופאים פשוט לא הבינו מה נפל עליהם. ועכשיו אני מדבר על התחושות, אני לא מדבר על מה שהיה, הרבה מהדברים שרן כהן אמר ומה שמירה היבנר תיארה, היו אכן בשטח, אבל תזכרו מתי זה היה, זה היה לפני 20 שנה, אני לא יודע מה היה אז בלשכת אורך. זה היה לפני 30 שנה. אני אומר, זה היה אפילו 30 שנה. אני לא יודע מה הייתה הרוח הזו, מה שנקרא רוח הזמן בקרב עורכי דין למשל, שאף אחד לא... אני בטוח שגם ללקוחות של עורכי דין מגיעות איזה זכויות כאלה ואחרות. קשה לי לקבל את זה שהחוק בא לחנך. החוק בא מצרכים שונים ונפל על הרופאים שלא הבינו מה קרה להם. למה לא הבינו מה קרה להם? כיוון שרוב הרופאים, ואני מדבר על רוב, אז כדי לא להיות מגזים, אני לא אגיד 99%, אבל 90%, 85% מהרופאים, באותה תקופה, כמו היום אני בטוח, היו קמים בבוקר מתוחים שהם הולכים לעשות את הדבר הכי טוב לאנושות, מתוך מבט, נקודת המבט שלהם. ופתאום, גם ממה שמענו מעורכת הדין היבנר, וגם ממה ששמענו מחבר הכנסת לשעבר רן כהן, הרופאים היו אויבי העם. זאת הייתה הרגשה שכאשר החוק היה, הרגשה הייתה שאין שום בסיס, ואנחנו שמענו רמזים מזה משני הדוברים הקודמים גם כן, שלא היה איזה בסיס מציאותי, בסיס אמיתי שזה צמח מלמטה. אמר רן כהן, חבל שזה לא צמח מלמטה, זאת אומרת מהקהילה הרפואית, ואני שותף לדעה הזאת שחוקים צריכים לייצג את המציאות ולצמוח מלמטה ולא להיות, לא לכפות אותם על אנשים מלמעלה. והרופאים גם ידעו מה שהם קוראים בספרות. בספרות הם קראו שגם מבחינת ההישגים של מדינת ישראל, האובייקטיביים, המדעיים, היא עומדת כמעט בראש המדינות בעולם, וגם המערכת קיבלה הרבה שבחים. המערכת הקהילתית של, של, של קופות החולים כולם, ובעיקר קופת החולים הכללית בשעתו הייתה למשל ולדוגמה חיובית בכל העולם. אז פתאום, שוב, לא, אי אפשר לחנות את זה בשום צורה אחרת, אלא הם חשבו שהם, פתאום במדינת ישראל חשבו שהם אויבי העם. זאת אומרת, הורתו של החוק הייתה, אם נאמר ככה, די בחטא מבחינת, מנקודת מבט של הקהילה הרפואית. ההתנגדויות היו בשעתו, הלכו בשני כיוונים. הסקונה נקרא לזה, זה ההסתדרות הרפואית וראשי הארגונים, הביעו התנגדות לחוק מכל מיני טענות, גם מאותה טענה שלטעמי פסולה, ורן כהן הציג אותה, שהם חשבו שהם אדוני העם. נכון? זאת הייתה אז התחושה.
אבל הרופא מן השורה לא היה יכול להתנגד לחוק. הדברים בו היו טובים, מה שהאמריקאים קוראים אימהות ועוגת תפוחים, דברים שאין עליהם ויכוח, דברים שאי אפשר לומר עליהם שום דבר רע. אז מה היה התירוץ העיקרי שהמקצוענים בקרב הרופאים ולא העסקנים בקרב הרופאים הביאו לחוק? אמרו, זה יפגע באיכות, זה יפגע בכושר לנהל דיונים, מה שאנחנו קוראים להם דיונים קליניים, דיונים קליניים פתולוגיים, כל מיני דיונים פנימיים. עכשיו עסקו לפי חלק מהצעות החוק שהתגלגלו אז, שהם יוכלו להיות, החולים יוכלו לקבל אותם, עורכי הדין שלהם בעיקר יוכלו לקבל אותם, ולהשתמש בדברים שהם אמרו תוך כדי דיון מדעי מקצועי נגדם. זה היה התירוץ העיקרי, ומשם, עכשיו אני אומר, זאת הייתה הורתו של החוק. עכשיו, לידתו של החוק גם הייתה איזה מין לידת אחוז קצת בעייתית. אחת הדוגמאות, למשל, של ניסיון לגשר אחרי הדבר הזה, זה המצאה של ועדות בדיקה וועדות בקרה ואיכות בתוך מוסדות רפואיים, שתי ועדות שבאו כאילו לאפשר דיונים מבלי שהחומר של הדיונים יובא לבית המשפט. השימוש בהם לדעתי במשך השנים היה אפילו קצת לרעה, אבל נדבר על זה תכף. זאת אומרת שהחוק, אני מסכם את הנקודה עד עכשיו, את החלק הנוסטלגי, החוק לא נולד מתוך איזה צורך אמיתי שהקהילה הרפואית ראתה אותו לפחות, אלא חשו שהוא נכפה עליהם בצורה, הייתי אומר אפילו, במילה אחת נעלבו, ומכאן אפשר להסביר חלק מהתנגדויות שהיו אז, ואולי קיימות אפילו עד היום. עכשיו, השאלה השנייה שנשאלה זה בעצם מה פספסנו אז ומה חסר וכדאי להשלים היום. אחד הדברים שאני חושב ש... ובאמת, אם נסתכל על זה כילד שנולד, אז גם ההתפתחות שלו, הוא היום בן 20, אבל הוא לא המבריק הכי גדול. אני לא יודע אם לשים אותו על הספקטרום האוטיסטי, או לשים אותו על פיגור אמיתי, ברוח הדברים שנאמרו בבוקר, אבל ברור שהוא עדיין לא בשל במידה מספיק. עובדה, שמשך כל השנים, ואני קראתי, עברתי על החוק עוד פעם, על הצורה הנוכחית שלו, לא חלו בו שינויים. חוק ביטוח, האח הגדול של החוק, החוק ביטוח בריאות ממלכתי, עבר המון שינויים. הוא בסך הכל בשנה אחת יותר גדול מחוק זכויות החולה, ובכל זאת הוא עבר כל מיני שינויים, ניתוחים פלסטיים, אני יודע, ואולי כתובות קעקע, אפשר לראות את זה בכל מיני צורות, אבל הוא השתנה. הוא השתנה בגלל צרכים של הזמן. בחוק זכויות החולה, רוב השינויים שחלו מאז, התקנות, דברים שהוסיפו, דברים שגרעו, הם עניינים טכניים, לא משהו שהוא עקרוני, וזה אומר דרשני. הדבר השני שאני חושב שחסר והיה חסר מההתחלה ובוודאי שלא תוקן עם הזמן, שהחוק מדבר על זכויות בצורה מאוד אמורפית, אין הגבלות, אין גבולות לזכויות. אני אקח כמה דוגמאות. אם אנחנו נלך רק לפי רוח חוק זכויות החולה, אז למשל אחד הדברים הכי שגורים גם על התקשורת וגם על המקצוענים וגם על הפוליטיקאים, זה הזכות לבחור רופא. אני זכאי לבחור, קודם כל, מי אמר? מי אמר שזאת זכות קדושה או מקודשת שקיים אם הוא משלם מכיסו, ברוך הבא, יכול לבחור איזה רופא שהוא רוצה. אבל אם הוא מקבל את המצרך במרכאות שנקרא בריאות מהמדינה בחינם, למה זכותו לבחור את הזה, את כל אחד מהרופא? כשעולים על מטוס, אפילו נושא מחלקה ראשונה שמשלמים מכיסם הון תועפות או לטוס במחלקה ראשונה, לא, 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 אין להם שום זכות לבחור, יש להם זכות לבחור את החברה. והם סומכים, ככה צריכה להיות זכות לאזרח לבחור בית חולים, אבל זה עדיין נתון לוויכוח. ולכן אני אומר, זה דברים, הגבולות, נושא הגבולות הוא נשאר שם פתוח. הדבר השני שלטעמי, בעיקר מנקודת מבט שלי בתפקידי היום, זה שלא נעשה בעצם
שום מחקר שבא לראות מה היה התוצאות של החוק הזה. מי שמכיר את חוק ביטוח בריאות ממלכתי, גיל הזכיר את זה קודם, בתוך החוק עצמו יש הוראות איך הציבור באמצעות מועצת הבריאות, הטכניקה לא חשובה, חייב לעשות מעקב אחרי האימפלמנטציה, אחרי היישום של החוק, והוקצה אפילו לזה בחוק, בחקיקה הראשית, מנגנון כספי איך לממן את זה, וממנו אני מקבל משכורת עד היום. אז בוודאי שאני אוהב את הדבר הזה. בחוק זכויות החולה אין דבר כזה. והאין דבר הזה מתבטא בזה שהיום אנחנו לא יודעים, אני נשאל אנשים שמתעסקים במקצוע, האם החוק השפיע? האם החקיקה למשל בתוך החוק של ועדות אתיקה במוסדות רפואיים, איפה זה יושם ואיפה לא? זאת אומרת, אין לנו מידע אמיתי, לא על היישום של החוק ולא על ההשפעה שלו על החברה הישראלית ואלא על מערכת הבריאות ב-20 שנה הזה. ואני אקרא רק לשם סיום, מתוך, ניסיתי לבדוק האם נעשו מחקרים בארץ על החוק, אז יש בערך איזה 13 מאמרים שנכתבו על ידי חוקרים בארץ, חוקרים ישראלים, חלקם פורסמו גם במקומות אחרים, שרק 4 מהם הם בעצם מחקרים שמחקרים אמפיריים, של סקרים או דברים מהסוג הזה. כל השאר זה, נקרא לזה בשם הגיגים יותר, זאת אומרת, רפלקציות של מחברים והשוואה של הספרות. ואני אקריא לך מה שכותבים ישראל דורון ועידו גל ב-2003, כלומר לפני 13 שנה, לגבי, במאמר שהם כותבים בעיתון של מוקדש לגיל המבוגר, אבל זה נכון לגבי הכל, הוא כותב במפורש, מאז חקיקת חוק זכויות החולה, לא בוצעו מעט מאוד מחקרים אמפיריים שיטתיים, באופן ספציפי, אין בנמצא מחקר מקיף באשר לידע, לעמדות, תהליכי היישום, הנוגעים לשחקנים המעורבים, השחקנים הראשיים המעורבים, ביישום חוק זכויות החולה. ואני יכול להעיד שבדקתי, זה היה ב-2003, היום אנחנו עומדים ב-2016, בדקתי את הנושא, עוד פעם עשיתי סקירה עד כמה שאפשר מקיפה בספרות, אין מחקרים אמפיריים שמלמדים האם החוק הזה השפיע לטובה, האם החוק הזה השפיע לרעה, האם החוק הזה בכלל מבוצע, ואני יכול להעיד עוד פעם מתפקידים קודמים שלי שהוא לא תמיד ממוצע, והוועדות לאתיקה למשל זה אחד הנושאים, ההבדלה בין ועדות בדיקה ובדיקה ומעקב ועבדות איכות הוא מאוד מטושטש ושעושים לו שימוש בהתאם לצורך. עד היום אף מחקר בנושא הזה לא נעשה. תודה רבה. תודה רבה. בבקשה.